בוקר טוב, מקום ממש טוב לעשות outfit of the day. ליה למעלה עם אביב ואני יוצאת להיפגש עם כמה נשים. אז חשבתי שאני אראה לכם מה אני לובשת היום, כי סוף סוף אני בלי תיק החתלה, אני חזרתי לתיק מייקל קורס שלי. אני עם סמלה חבודה שחברה שלי קנתה לי למתנה. אני עם השרשרת happy שאני פשוט מכורה וכל יום אני עם השרשרת הזו. הכובע שלי, המשקפיים שלי שאתם כבר מכירות. נעליים שקניתי שהייתי בקנדה, הרגליים שלי נראות עקומות תמיד. מה עוד? זהו, זאת אני היום בבוקר. על השפתיים יש לי את Pure Zen של MAC, ובעיניים יש לי פשוט eyeliner ולא משהו מיוחד או צבעוני. אז יאללה, אני יוצאת לדרכי. עכשיו הייתה פה לקוחה ועזבה, ועידן שמר עליה והיא עשתה לו קצת בעיות. את והבת שלך. היה מצחיק. ומספיק שאימא באה אליה והיא פשוט מפסיקה לבכות באותו רגע. מצחיק אותך משהו? כן. אתם עושים את הרגיל, את והבת שלך. כן. אני יודע את זה. לנו זה לך ולג'אנגו? אני יודע את זה. מה אתה עושה? אני בודק עם גם חיים. איך הוא יושב כמו כלב טוב? תפסיק לתת לו פסטה. הוא איטלקי במקום. מה יש היום לארוחת ערב? אוללה, אוללה. אוי, למה את בוכה שם את? מה קורה איתך, גברת? גברת! עידן הכין לנו תפוח אדמה ב... איך אומרים? סלייסז? אני אבין מה זה. סלייסז, נו, איך אומרים? חתיכות? פרוסות, פרוסות. אבל אני רציתי קוביות. אתה לא בסדר, עידן. תראו את הכובע החמוד שקניתי לליה. קניתי את זה כשהייתי עם יאנה לפני כמה ימים. קנינו לה את הכובע החמוד. תראו איך הוא מנסה להגיע לאוכל. כן, ג'אנגו. יא תחמן. איזה תחמן. אל תביא לו. אני עכשיו בדרך לסניף מכבי, אני צריכה להוציא טופס 17 בשביל הקטנה הזו. חשבתי אני אראה לכם מה אני לובשת היום. כמו שאפשר לראות, פשוט יש לי התמכרות, אובססיה כבדה לשרשרת הזו של happy. סמלת ג'ינס מגאפ, נעליים בצבע זהב, והכובע והמשקפיים כמו תמיד. אז יאללה, אנחנו יוצאים לדרכנו, ומשם אני ממשיכה לאיזושהי פרזנטציה של גולף, אז אני אביא אתכם יחד איתי. אז אני עכשיו במונית, ויצאנו מהמכבי, ואני חייבת להגיד שהיום הזה כבר התחיל בצורה פחות טובה ממה שהייתי רוצה. לא הלכתי לחדר כושר בשביל שאני אוכל ללכת ולסדר את העניינים שאני צריכה טופס 17 וכל הדברים האלה, ואני מגיעה לשם, גם הסניף סגור, כאילו המשרד שלהם סגור, וגם היא אומרת לי, את לא תקבלי טופס 17 כי הרופא לא רשם על ההפניה שאת צריכה לעשות את זה בבית חולים, תחזרי לרופא, זה בלגן. למה תמיד הכל הולך קשה עם הסניף של מכבי? אני לא יודעת, אבל תמיד אני יוצאת משם מזיעה ועצבנית. אז עכשיו אני יושבת במונית ולפחות יש מזגן כי אני ממש מזיעה. אכלתי את ליה שם ואני מקווה שהיא תירדם כי אני לא רוצה שהיא תהיה רע בפרזנטציה הזו. הנה היא מדברת, אומרת שלום למצלמה. אז זהו, אני עכשיו בדרך. אוקיי, עכשיו הגעתי ובואו נתחיל עם זה שאני כבר אוהבת שהמראה הזאת מרזה. זה נראה כאילו אני ממש רזה פה, אני ממש אוהבת. אז הנה, אנחנו נכנסות, הנה היא, שמתי את הכובע עליה, אני מקווה שזה לא מפריע לך. גולף פול ווינטר 14-15, אם עליה אני לא מאמינה שכבר 2015, עוד מעט. זה יפה, שם למעלה, אהבתי את זה. יש פה גם גברים, גם נשים. נכנסי אור, איך אני אוהבת. זה בעצם כל חלק מהדברים שיהיו בחנויות. אז איזה התרגשות יש לי כזכות לראות את זה עוד לפני. זה הגברים.
דברים פחות מעניין אותנו, נכון? סורי עידן, בוא נלך לנשים. יואו, את אלה אב. יואו, איך אני אוהבת מגפיים, איך אני אוהבת בגדים של חורף. מה יהיה תכשיטים? היי, הנה אני. איזה חמוד זה. איך אני אוהבת כאלה, אבל בא לי שיהיה לי את הגוף ללבוש את זה. פעם איך אהבתי חציות כאלה? זה אחד הדברים שסקרנו אותי כבר שם במצגת. כזה בגד גוף, לא יודעת איך אומרים את זה בעברית. אבל זה נראה ממש יפה, אני אוהבת. יצאתי עכשיו עם ליה ללכת לקנות את החטיפי זון האלה כי נגמרו לי. זה מה זה יקר? הם עולים 10 שקלים אחד. ואני אוכלת בגדול אחד ביום. זה ממש יקר, לא? אז אחרי הפרזנטציה הזו של גולף, אני ממש ניסיתי לשבת ולערוך סרטון, וליה פשוט לא נתנה לי, ניסיתי לעשות וויס אובר, וכל שנייה היא כזה עושה וואו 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 וואו, והיא מדברת לצעצועים וזה, אז אתם כאילו או שומעים אותה ברקע. אז אני ויתרתי לכרגע, ובגלל זה אמרתי, טוב, נלך לטיול, כי נראה לי משעמם לה, אז הוצאתי אותה עכשיו לטיול, לקנות את החטיפי זון, לא שזה כל כך מעניין. ואני מחכה לעידן שיחזור הביתה מהעבודה, ויש לנו היום חתונה. אני עוד לא יודעת מה נלבש. אוקיי, קניתי את הזון ועכשיו אנחנו בחזרה הביתה, ורציתי להודיע לכם, אז מי שעוקב אחרי באינסטגרם בטוח ראתה ששאלתי, אנחנו עושים מפגש ביום שישי לתושבי הדרום, והתלבטנו אם לעשות את זה באשקלון או בבאר שבע, ושאלתי אתכם באינסטגרם איפה עדיף, ואמרתי אוקיי, כאילו אם מלא אנשים יבקשו שזה יהיה באשקלון ולא בבאר שבע, אז כאילו ברור לי איפה נעשה. אבל בגלל שבאמת יצא כזה חצי חצי וכולכם רציתם גם אשקלון וגם באר שבע, ואני אומרת לעצמי עד שאני מגיעה עד הדרום והכל אני לא רוצה לאכזב אף אחת, אז מה שהולך לקרות זה שאנחנו נתחיל באשקלון ואנחנו נגיע גם לבאר שבע. אנחנו נעשה יום טיול בדרום ואנחנו נעשה שני מפגשים באותו יום. אז למי שיותר נוח לה להגיע לאשקלון, אם אתם גרים ככה באזור, באשדוד, בגן יבנה, לא משנה איפה, אז תבואו לאשקלון. ולכל מי שגרה באזור באר שבע והבנות שלי מדימונה וירוחם שאמרתם לי שאתם תגיעו לבאר שבע אם אני אגיע, אז כן, יהיה גם וגם. לגבי השעות בדיוק אני עוד לא יודעת כי עוד לא תכננו את זה, אבל תהיו מעודכנים, אני אפרסם את זה באינסטגרם ובפייסבוק, ואם אין לכם אינסטגרם או פייסבוק אז לפחות תבקשו מאיזה חבר או חברה או אמא או אבא או משהו כזה לפחות להיכנס לדף שלי ופשוט לראות מתי זה קורה בכל עיר, כי עוד לא תכננתי את זה אז אני עוד לא יודעת להגיד לכם בדיוק. אבל יום שישי אני אהיה גם באשקלון וגם בבאר שבע, וזה לא רק אני, תבואו לפגוש אותנו, יהיה ממש כיף. גם לגבי המיקום המדויק ואיפה נהיה והכל, אז תסתכלו באינסטגרם ובפייסבוק. אנחנו מוכנים לחתונה, עידן החתיך, outfit of the day, חולצה לבנה, נכנס בז', נעליים חום, חתיך. גם אני חום. ואני לובשת סמלה שחורה ארוכה. And my new Jimmy shoes. פעם ראשונה שאני לובשת אותם. יאללה, ביי. אוקיי, אנחנו עכשיו באוטו בדרך לחתונה. חתונה של הבת או הבן? הבת. הבת של מישהו מהעבודה של עידן. אנחנו לא נכיר שם אף אחד מעבר לשולחן של העבודה של עידן. לפעמים אני דווקא אוהבת ללכת לחתונות שאני כאילו לא מכירה אף אחד, נכון? לפעמים זה כיף, כי אז אתה כזה יכול לברוח בקלות כזה ואף אחד לא שם לב שאתה בורח מוקדם, כי אף אחד לא אכפת לו אם אתה באמת שם או לא, וגם לא כל כך צריך להשקיע בלבוש ובזה, כאילו זה לא כזה אירוע כשאתה הולך לחתונה שאתה לא מכיר שם אף אחד. ואימא של עידן שומרת על ליוש, אוקיי, יש לנו... מה עם המפגש? זהו, יש לנו תובנות לגבי המפגש. אנחנו התייעצנו עם אנשים וככה. אנחנו נהיה בשעה 10:30 בקניון החוצות. אני מקווה שאני אמרתי את זה נכון. In 1 kilometer, exit right. You
1 kilometer exit right, דוידן? רגע, זה בטוחה שנתת אותה נכון? כן, הנה, זה בדיוק פה. אתה כבר פה? אתה יוצא פה וזה בדיוק פה ימינה. אנחנו הולכים לאולמי בלוודיר בראשון. רגע, אנחנו צריכים להגיד להם איפה זה המפגש. כן, אז פה, פה, לאן אתה נוסע? In 400 meters, exit right. Yo, איזה לחץ. אוקיי, 10:30 עד 11:30 בקניון חוצות, וראיתי, אף פעם לא היינו שם, ראיתי באינטרנט. חוצות או חוצות המפרץ? לא, חוצות המפרץ זה בחיפה. זה משהו אחר. אני הייתי שם, כי זה ליד זה ליד הבסיס הטכני של חיל האוויר ושירתי שם. לא בחיפה הבא. 200 meters, keep right. אז... keep right. שקט, ווייז. היא מפריעה לי לבלוג, מיסס ווייז. 200 meters, הבנו. turn left. at the roundabout. מתי תגיד? לא, לא, זה בסדר. כן. Keep right. Then turn left. יש גלגל ענק! איזה פחד. אימאלה. בסופרלנד יש גלגל ענק? החתונה בסופרלנד. לא, לא, הנה, רגע. Keep right. כן. כן. הולכים לסופרלנד? פה וישר שמאלה. הנה פה, איפה שהוא יצא. turn left. הנה, turn left. כן. כן. Are you sure? זה לא אני, זה ווייז אמרה. הנה, בלוודר. מרכז אירועים. הנה, הגענו. הנה, בלוודר. זה גודל השבט. אוקיי, רגע, תן לי לספר להם המפגש. לא, מתי כבר המפגש? אני לא יכול לחכות. אז אוקיי, יום שישי הקרוב, 10:30 עד 11:30, אנחנו נהיה בקניון חוצות באשקלון. הסתכלתי באינטרנט וראיתי שיש שם מלא חנויות והייתי צריכה פשוט לבחור אחד רנדומלי, אז אנחנו נהיה מחוץ לחנות רנואר. לא יודעת למה בחרתי את זה, אבל שם, מחוץ... משוגעת. אז אני צריכה למצוא את החנות ושם אנחנו נהיה, ומשם אנחנו נמשיך לבאר שבע, אנחנו נגיע לשניהם, ואני מניחה שזה ייקח שעה נגיד, אז בוא נגיד ש12:30 עד 1:30 בקניון גרנד בבאר שבע, בשער... You've reached your destination. טוב, אני משתיקה אותה. בשער אופר בבאר שבע, בקניון, גרנד. 12:30 עד 1:30. אז זהו, אז תבואו לפגוש אותנו, ואני ממש ממש מתרגשת לפגוש אתכם, ותפנו שעה בשבילי בימי שישי, ביום שישי הקרוב, וזהו, הגענו לחתונה, אז ביי!